אם אני מבצע החלטות, לא משנה של מה, כל דבר, ואני לא מבסס את ההחלטות שלי על נתונים, אז אני בעצם מנחש. בינה עסקית זה בעצם הרעיון של לקחת מידע גולמי, פשוט טבלאות של נתונים שלא אומרות כלום לאף אחד, ובעצם לתרגם את זה לתובנות עסקיות, לאינסייטס, לדברים שארגון יכול לקחת, ולתרגם לכסף. הקורס עצמו הוא מאוד מאוד פרקטי, לא מתעסקים הרבה בתיאוריה, וגם התיאוריה שמתעסקים בה, מתרגמים אותה באמת מיד לפרקטיקה, ורואים בפועל איך זה בא לידי ביטוי. כמעט כל הסטודנטים שמגיעים אלינו הם אנשים עובדים, הם מגיעים ללימודים אחרי יום עבודה, יש מיני פרויקטים, יש גם פרויקט סיום בסוף שהסטודנטים מעלים כפרזנטציה. אני חושב שהדבר הכי חשוב שהייתי רוצה שתלמידים שיוצאים מהקורס שלי באמת ייקחו איתם, זה ההבנה שכלים מתחלפים, אבל המתודולוגיות נשארות אותו דבר. ברגע שאתה יודע איך לעבוד עם דאטה, אתה יכול לתרגם את זה בעצם לכל כלי וכל טכנולוגיה. וזה משהו שנותן הרבה כוח למי שמתעסק בזה.